בית. עוד שנייה. אור, הגמד שלך החביא לך בג'ימבורי. מצאת? יפה. מאי, הגמד שלך החביא לך בשירותים מתחת לכיור. מאי, הגמד שלך החביא לך בשירותים מתחת לכיורים. מצא הגמד שלה. כל הכבוד לגמד של שטרית. יאיי! איך היא תחביא? החבאתי לה במטריות. מטריות? ערד, הגמד שלך החביא לך ליד הג'ימבו. ביחד, תחביא אותם ביחד. אור מצא. רגע, אנחנו מחפשים פה משהו. תסתכלי פה מתחת למזרון. תסתכלי מעל המזרון. ניחוש ראשון לקדם. מי הגמד שלך? תן שם, זרוק שם של בנות. טוב! ומי היה הגמד שלך? רומי! ניחוש. זרקי שם. מי? גמד של אביגיל לוגסי תעמוד. הגמד של אביגיל לוגסי תעמוד. רונה! יונתן כהן, מי נשאר מכל הצהרון שעוד לא אמרו את השם שלו?